צב צבי הנינג'ה. צב צבי הנינג'ה. עכשיו אנחנו עושים דיג'ק דלה. הרבה צבעים. צבים אידיוט. עכשיו עוד דיג'ק דל. פיקאצ'ו. צא. פיקאצ'ו. פיקאצ'ו. עכשיו אני הופך לבלבלור. בלבלור. מכת הצפה. טווינקי ווינקי. טווינקי ווינקי. גיפסי. טווינקי ווינקי. עכשיו אנחנו סרט פורנו. שלום. קרין, מה נשאר אותך? עכשיו רפאל אתה תרד לי. מה היא נסה? למה את הולכת? את באה אליי מאחור? אני לא רוצה להשתתף בסרט פורנו. מה? כן, אבל אתה